בוקר טוב. אנחנו עדיין נמצאים במעשיו של דוד, עוד לפני שנעקוב אחרי מעשיו של שמואל, של שאול, בנוב עיר הכהנים. ראינו אתמול שדוד עושה איזושהי פעולה שהיא לא ברורה לנו עד תום. מה הוא מחפש אצל אחיש מלך גת? כלומר, בעקבות מעשה נוב, הוא בורח. הוא בורח משאול דרך נוב לאחיש מלך גת. מה הוא ציפה שיקרה שם? איך הוא ציפה שאחיש יקרא את בואו לשם? האם הוא באמת, דוד עכשיו מתייצב עם אויבי עם ישראל כנגד עם ישראל? מה היו התוכניות שלו? מה הייתה הציפיות שלו? מה היו הציפיות שלו? לא כתוב פה שום דבר. כתוב רק שהוא בורח אל אחיש מלך גת, שאחיש מלך גת עשוי כנראה לפי תפיסתו של דוד לארח אותו או משהו מעין זה, אבל הדבר הזה לא מתחולל, אלא עבדי אחיש בעצם אומרים אנחנו לא צריכים את דוד, ודוד לא רק שלא צריכים, כן, הוא מסוכן לנו, היכה שאול באלפיו דוד ברבותיו. כל הסיפור הזה לא ברור. אמרתי אתמול, הוא יובהר לנו בהמשך, כי דוד, זה לא הפעם הראשונה, סליחה, זה כן הפעם הראשונה, זה לא הפעם היחידה, שדוד בורח אל מלך גת ולחיש, והפעם הבאה נוכל יותר לעקוב, גם אז לא ברור אותו, אבל נוכל יותר לעקוב אחרי המחשבות שלו, אחרי מה הוא חשב כשהוא ברח אל לחיש. ועכשיו, הדבר האחרון שאנחנו קוראים על דוד, וילך דוד משם, וימלט אל מערת אדולם, וישמעו אחיו וכל בית אביו, וירדו אליו שמה. כלומר, המשפחה בורחת. למשפחה ברור שיש אפשרות ששאול יתנקם במשפחתם, ולכן הם יורדים למערת אדולם, כלומר, דוד מתחיל להפוך ל... זאת אומרת, כולם מגורשים. אבל הפסוק החשוב שילווה אותנו עכשיו עד המלכת דוד, בפועל, והתקבצו אליו כל איש מצוק וכל איש אשר לו נושה, וכל איש מר נפש, ויהיה עליהם לשר, ויהיו עמו כ400 איש. כן, בואו ננסה למצות את כל מה שכתוב בפסוק הזה. ראשית, אני רוצה להדגיש הדגשה שהרבה טועים בה. לא כתוב והתקבצו עליו אנשי בליעל. כן, כלומר, הביטוי בליעל הוא ביטוי מאוד חריף. הוא מאוד, מאוד קשה, אבל זה, דיברנו עליו כשלמדנו את בני אלי. בליעל זה חלק גדול מהפרשנים מסבירים בלי לב. ובליעל זה זה שלא מסכים, שאומר קרבה שנת השבע, שנת השמיטה, קשור קצת לנושאים שאנחנו עוסקים בהם, והוא לא מסכים להלוות בגלל המציאות הזאת וכדומה. לא על זה מדובר, לא על זה מדובר כאן. מדובר פה על כך שדוד א' מקים גדוד. 400 איש זה המבנה של גדוד, אנחנו מכירים את זה מעשיו, אנחנו נכיר את זה בהמשך. זה באופן בסיסי היחידה הצבאית המשמעותית, זה דבר ראשון. ב', מי שבא לדוד זה לא אידיאולוגים גדולים. הם לא באו מאידיאולוגיה, הם באו ממצוקה אישית. מי אלה שבאו? כל איש מצוק, כלומר שהוא נמצא במצוקה, תהיה המצוקה אשר תהיה. כל איש אשר לא נושה, כלומר, אנשים שלא הצליחו להחזיר את ההלוואות שלהם ונאלצו לעזוב את נחלתם. וכל איש מר נפש. זה לא גדוד אידיאולוגי. אני אומר את זה כבר עכשיו, כי אנחנו נראה שדוד נבחן בצורה מאוד משמעותית איך לשלוט עליהם, כי המגמה של דוד המפקד והמגמה של הגדוד, יש פה שיתוף אינטרסים, אבל המגמה היא הפוכה לחלוטין. המגמה של האנשים האלה היא לחזור הביתה. זה מה שמעניין אותם. לחזור הביתה, כמעט הייתי אומר עם שפה של היום, עם ג'ובים. זאת אומרת שבסופו של דבר הם יוכלו לחזור אל... שההצטרפות שלהם לדוד תביא להם רווחה אישית,
א', אפשרות לחזור לחברה, וב', אנחנו נראה בהמשך, ככל שמלכותו של דוד הופכת להיות יותר ריאלית, כך הציפיות שלהם אולי, הם שהם ייהנו מכך, שהם יקטפו את הפירות של ההליכה שלהם עם דוד המלך. אבל אין להם שום אידיאולוגיה, הם לא חותרים, בוודאי ששאול מבחינתם הוא האויב. ובוודאי שאין להם שום עניין לאומי או ציבורי או כל דבר אחר, הם מתקבצים בגלל המצוקות שלהם. אצל דוד התמונה היא שונה לחלוטין. התמונה היא, קודם כל, הוא עוצר מלוכה, הוא חושב רחוק, אבל ב', שאול, זאת אומרת, דוד נלחם מלחמה כלל ישראלית, אנחנו נראה את זה בהמשך, הוא, מטרתו היא לפעול לטובת עם ישראל, לטובת שבט יהודה, לטובת שאול, לא לפגוע בשאול, הוא מכיר בשאול כמשיח השם, ולכן יהיו עימותים בין דוד לבין גדודו. לכן אני מקדים את זה. יהיו עימותים בשל העובדה שאומנם יש פה שיתוף אינטרסים, אבל חלקי. ושתי התמונות הם זה. השיא הוא שהגדוד של דוד יבקש להרוג את דוד. כן? וכי מרא נפש העם הם מבקשים לסוקלו. נכיר את זה לקראת סוף ספר שמואל א', אבל זה לא שיא, אלא זה השפל, כן? זה מי יש? זה מי יש? מה, האינטרס שלו? תכף תראה, יש לו משימות. יש לו משימות. הוא רוצה בעזרת הגדוד הזה להגן על אנשי יהודה מפני פלישתים. אם שאול לא מתפקד, הוא זקוק להגנה. הוא לא יכול להסתובב. עכשיו יש לו גם את אביו ואת משפחתו, הוא לא יכול לעשות את זה לבד. זה כבר סיפור הרבה יותר מורכב. אז הצירוף, כלומר, אנחנו נראה בספר שמואל א', ככל שנראה יותר איך דוד, איזה משימות דוד וגדודו ממלאים, אתה מבין שזו תהיה המשימה. וזה מבחן מנהיגות מאוד מסובך, מאוד מסובך. כל עוד אתה מנהיג של אנשים שהם כמוך, מבחינת המוטיבציה, מבחינת הצבת המטרה, זה סיפור אחד. אבל ברגע שמתקבצים אליך אנשים שהמגמה שלהם היא לגמרי שונה, ולסחוב אותם למגמות האידאות, לאידיאליות, כשאתה רוצה אותם, הם... זה סיפור מהחיים, ואנחנו נראה את זה בהמשך. אז אם כן, הוא כרגע, יש לו גדוד, והדבר האחרון שמסופר, וילך דוד משם מצפה מואב, ויאמר אל מלך מואב, יצאנה אבי ואימי איתכם, עד אשר אדע מה יעשה לי אלוהים. גם כן תופעה מאוד מוזרה. מלך מואב הם לכאורה אויבים של ממלכת ישראל. אז זה כבר פעם שנייה שאנחנו מוצאים את העובדה שקודם כל לדוד יכול להיות התקשרות עם אויבי שאול, שאולי הם מפרשים שדוד המלך, כלומר שגם פה יש שיתוף אינטרסים. דבר שני, כמובן, קשר המיוחד שבין דוד לבין מואב, כן, מצאצאי רות המואביה. ובכל זאת, הוא שם... הוא מבקש, שני דברים כתובים פה בפסוק. האחד, משפחתו מאופסנת אצל מלך מואב. לפי חז"ל, מלך מואב רצח את כולם. אנחנו ננסה למצוא בהמשך בפסוקים איפה זה נרמז, אבל אחיו, כל משפחתו בעצם נעלמת מהתמונה. אבל כרגע דוד סובר שאפשר לאחסן אותם, או אפשר להגן עליהם אצל מלך מואב. אבל שתיים, וזה החצי השני של הפסוק, עד אשר אדע מה יעשה לי אלוהים. דבר שאנחנו מדגישים הרבה פעמים, אז לכן אני אומר את זה בקיצור. גם מי שיש לו דבר השם לא יודע איך זה יתגשם. הדוגמה הבולטת ביותר, יוסף. יוסף יש לו חלומות, אבל אין לו שום מושג איך זה יתגשם. והוא לא יודע האם למשל עלייתו בבית פוטיפר, הם התגשמו את החלום, כן או לא, אין לו מושג. מתי יוסף יודע שהחלומות מתגשמים? הוא יודע שהחלומות מתגשמים, שהאחים מגיעים ומשתחווים וכדומה. הוא לא יודע גם איך. אתם זוכרים את הביקורת של רש"י על שיוסף פונה לשר האופים ואומר לו, לשר המשקים, כן? סליחה, כשתזכור אותי ותזכיר אותי לפני פרעה וכדומה. כלומר, גם מי שיש לו דבר השם לא יודע. אנחנו נראה את זה גם כן, נושא מאוד מרכזי פה. למשל, כשדוד וגדודו נמצאים במערה אחת עם שאול,
ויש אפשרות לדוד להרוג את שאול ולפתור את כל הבעיה, ולהחזיר את הגדוד הביתה, וזה גם האינטרסים שלהם. והם אומרים לו, אם אתה לא הורג את שאול עכשיו, אתה מועל בדבר השם. הקדוש ברוך הוא מזמן לך את אויבך, ואומר לך, הנה, זאת הסיטואציה. ודוד אומר, מי שלח ידו במשיך השם וניקח? זאת אומרת, יש מחלוקת אם נקרא לזה ככה, אם זה זה או לא. אני אתן לכם דוגמה שכולכם מכירים הרבה יותר בצורה אינטימית, היא הציונות. האם הציונות היא התגשמות הנבואות על הגאולה, או כפירה בה? תשובה, תלוי את מי אתה שואל. תלוי את מי אתה שואל, כן? ואתם, כידוע לכם, הוויכוח הזה לא תם, הוא עדיין קיים. כלומר, המחלוקת היא לא על הנבואה, אלא המחלוקת היא האם זאת, איך היא תתגשם. מעבר לזה, דיברנו על זה שלא כל נבואה מתגשמת. לפחות לא בטווח הראייה, ביקש הקדוש ברוך הוא לעשות, חזקיה ומשיח, וסנחריב גוג ומגוג, אלא שלא אמר ג'ירה. ומה קרה לנבואת המשיח הזאת? קפצה לדורות אחרים. כלומר, דוד אין לו שום מושג שבעולם לאן הדברים הולכים. אנחנו כבר מכירים את ספר שמואל, כי אנחנו זוכרים כיתה ג', אז אנחנו יודעים, אנחנו מכירים את הסיפור, אבל לדוד אין שום מושג לאן הדברים הולכים. ובדיוק את ההצהרה הזאת הוא אומר למלך מואב, שמים לב? אבל את כל בדיעבד, הוא קנה תתרוג את שאול, זה היה גב כאילו? יונה, בדיעבד, שאלה טובה? שאלה טובה? מי מכריע בשאלה הזאת? אני יכול להגיד שלפחות נראה מבחינת המספר המקראי. זאת אומרת, לא, זה לא ביטוי טוב, אני אומר יותר מזה. בסופו של דבר אנחנו לומדים ספר נבואה. את הספרים האלה כתב נביא, לא מספר מקראי, אלא נביא. אני קורא לו מספר מקראי בגלל הצורה הספרותית, אבל במהות אלה הם ספרי נבואה, נכון? כלומר, כשאנחנו קוראים בהם בהפטרה, אנחנו מברכים, כן, אשר בחר בנביאים טובים, ורצה ודבריהם, אני מראה באמת, וקוראים לפעמים דברים מספר שמואל, כמו בראש השנה, כמו בהפטרת פרשת זכור. כלומר, אנחנו קוראים, אלה הם דברי נבואה. עכשיו, האם נראה לך שהנביא תמך בשאול או תמך, סליחה, תמך בדוד או בגדודו? נראה שהוא תמך בדוד, נכון? אני לא בטוח ב-100%, אבל נראה שהוא תמך בדוד. וכיוון שהוא נראה שהוא תמך בדוד, אז אנחנו אומרים שההכרעה הנבואית הייתה שדוד צדק. אבל זה שההכרעה הנבואית הייתה שדוד צדק, לא אומר שדוד ידע את זה בנקודה הזאת. כן? זאת נקודה מאוד מרכזית. לא, השאלה היא מתי דוד יודע שהשם אימו. אני אתן לכם דוגמה דווקא אפילו מספר יהושע. כן? מספר יהושע גם, כי דיברנו על זה הרבה פעמים. בספר יהושע, בפרק א' של ספר ביהושע, אומר העם ליהושע, כל איש אשר יאמר את פיך יומת, רק, יש לנו איזה תנאי קטנצ'יק. רק יהי השם אלוקיך עמך כאשר היה עם משה. כן? תנאי קטן, שהקדוש ברוך הוא יהיה איתך כמו שהיה עם משה. עכשיו, פירושו של דבר שבנקודה הזאת של פרק א', עדיין העם לא יודע, וגם ישוע לא יודע איך זה יקרה. האם מלכותו תתקבל או מלכותו לא תתקבל? רק בפרק ד', כאשר מתחולל סיפור חציית הירדן, כתוב, ביום ההוא גידל השם את יהושע בני העם. האמת היא שבמידה מסוימת אנחנו קוראים את זה עכשיו בפרשיות שבוע אפילו לגבי משה רבינו. מתי כתוב ויאמינו בהשם ובמשה עבדו? רק בבשלח. רגע, אני עוד בפרשת שבוע, אתה כבר בשבוע הבא. כן, אבל קודם כל, פרשת בשלח, ויאמינו בהשם ובמשה עבדו, כי אני מזכיר לכם כמה פסוקים קודם, קראנו את זה הבוקר. ואמרו אל משה, מבלי עם קברים במצרים, לקחתנו למות במדבר, כמעט קראנו, כן? מה זאת עשית לנו? להוציאנו ממצרים. כלומר, אפילו אחרי יציאת מצרים, ברגע שהם רואים את פרעה רודף אחריהם, מה הם אומרים בעצם למשה? טעית. מאיפה המצאת את הרעיון הזה שלקחתנו לצאת ממצרים? נכון? וזה ידע. עכשיו, רק בקריאת ים סוף כתוב, ויאמינו בשם ומשה עבדו, וגם זה, עכשיו, מה שאמרת עודד זה נכון, גם זה לא לעולם. לעולם יהיה כתוב שבוע הבא. בעבור ישמע מדברי עמך, וגם בך יאמינו לעולם. אבל לפני זה, זאת אומרת,
צריך לקרוא את ה... אני אחזור עוד פעם. צריך לקרוא את הסיפורים כאשר אתה נמצא בסיטואציה שהם היו. לא כאשר אתה יודע במבט לאחור לאן איפה, כן, כלומר לאן זה הגיע וכדומה. מעבר לזה, גם בסיפורים התנכיים לא תמיד אתה יודע מה היה קורה אילו. ניקח סוגיה בספר שמואל. מה היה קורה אילו הם לא היו מבקשים מלך? בפרק ח'. אין לנו מושג. כי התנ״ך לא מתאר מה היה קורה אילו. בעיקר אני מדבר לאור הפרשנים שהם טוענים שהתנ״ך הוא נגד המלוכה. אז מה היה קורה אם הם לא היו מבקשים מלך? כלומר, אנחנו לא יודעים. בכל מקרה, לענייננו, דוד שם את המשפחה אצל מואב ואומר למלך מואב, יהיו איתך ונראה לאן הדברים הולכים, אין לי מושג. אין לי מושג לאן הדברים הולכים, כלומר, אין לי מושג האם הנבואה תתממש, אין לי מושג, כי אולי שמא יגרום החטא, אולי לא אמר שירו, אולי כן, כל הנימוקים שחז"ל לימדו אותנו שנבואות לא מתייסרות. ודבר שני, מתי, איך, באיזו סיטואציה, מה בסופו של דבר יקרה וכדומה, זאת שאלה שגם כשאתה נמצא בתוך המאורעות, אתה לא יודע, שוב, תרשו לי לחזור לשאלת הציונות. האם הציונות היא הגשמת נבואת קיבוץ גלויות, כל מה שכתוב בתורה, בנביאים, מה שאנחנו מאוד מאוד מאמינים בזה, אבל כידוע לכם, יש כאלה שרואים בזה מעשה שטן ולא את מעשה אלוהינו. ולכן, כשאתה נמצא בתוך המאורעות, אתה לא יודע. אוקיי. ויאמר גד הנביא אל דוד, לא תשב במצודה, לך, כן. סליחה, והנחם את בני מלך מואב וישבו עמו כל ימי היות דוד במצודה. כן, כלומר, דוד, מה זה המצודה, אנחנו לא עד הסוף יודעים, אבל דוד כרגע בורח. הם ישבו אצלו כל ימי היות דוד במצודה. אני מחזיר אתכם עוד פעם למה שאמרתי, שלפי חז"ל הם לא חזרו משם, אבל... לא הבנתי? לא, וינחם את משפחתו. אוקיי. ויאמר גד הנביא אל דוד, לא תשב במצודה, לך ובאת לך לארץ יהודה, וילך דוד ויבוא יער חרד. אם כן, הפסוק הזה שוב פסוק מאוד חשוב, אנחנו לאט לאט בונים פה, כלומר כתוב בונה פה תמונה הרבה הרבה יותר עשירה מאשר מישהו שבורח. ראשית, לדוד מוצמד נביא שאנחנו לא הכרנו עד עכשיו, גד. שמואל, אמרנו, פרש, נמצא בניות ברמה, ועצם העובדה שלדוד יש נביא שמלווה אותו, שהוא גד, בהמשך נראה שיש לדוד שני נביאים שמלווים אותו, אחד גד ואחד נתן, גד בנדודים, נתן במקום הקבר, ולפי חז"ל הם אלה גם שכותבים את המשך ספר שמואל, כלומר ששמואל מת. אז חז"ל, אצלנו, בבבא בתרא, בסוף הפרק, הם כותבים שמי שהשלים את ספר שמואל היו גד ונתן. אבל אני עוד מדבר לפני השאלה הספרותית. יש לדוד נביא שמלווה אותו. והדבר הזה אומר לפחות שני דברים. דבר אחד זה אומר עצם העובדה שהקדוש ברוך הוא מלווה את דוד על ידי נביא. דבר שני, אם אנחנו כל הזמן דנים בסוגיות מלך, כהן, נביא, אצל שאול, עכשיו נראה האם דוד מציית לנביא, הולך בעקבות הנביא, כן, עושה את הדברים של הנביא. נקודה שלישית שגם צריך להעיר היא עליה, היא שהנביא מלווה אותו, למרות שתכף נגלה איזה אסון הביא דוד על נוב עיר הכהנים. ושדוד עצמו אומר שהבאתי אסון על נוב עיר הכהנים, מה שאומר שדוד... נוב עיר הכהנים היא תקלה חמורה, אבל היא לא פשע ועוון, שבגלל זה הנביא לא מלווה אותו. אז זה קודם כל עצם העובדה שיש לדוד נביא. שתיים, הנביא גם מנחה אותו מה לעשות. אתה לא תשב במצודה, ולך אל ארץ יהודה, והתחליף למצודה הוא יער חרד. קשה לנו לדעת למה. למה נביא? האם הנביא נותן לו עצה צבאית, טקטית? תשמע,
אם אתה תקבע מקום כשאתה יושב בו, לא תהיה בעיה לשאול להקיף אותך ולחסל אותך. האם הוא נותן לו עצה, הדרכה רוחנית, אתה לא, אל תקים לך כרגע אלטרנטיבה מלחמתית עם שאול, זה לא מה שהקדוש ברוך הוא מצפה ממך, או דברים שכאלה אנחנו לא יודעים. אבל מה שאנחנו כן יודעים הוא שהנביא ממש נכנס לשאלת המדיניות של דוד, שתלווה אותנו שוב עכשיו לאורך כל ספר שמואל א'. דוד איננו מקים מצודה, איננו מקים מלוכה, איננו מקים מקום קבע, דוד נודד ממקום למקום, ומתחבא והולך למקומות כאלה ולמקומות אחרים. שוב, יש לנו הרבה תעלומות, אנחנו לא יודעים למה. אנחנו לא יודעים למה, לא כתוב למה, ננסה בהמשך לענות על השאלות האלה אם נמצא. בזה אנחנו עוזבים לרגע את דוד. כלומר, דוד היה בנוב, פלישתים, מואב, מצודה, יער חרת. אוקיי? זה המהלך. ועכשיו הכתוב חוזר לנוב. ומראה מול תחילת הבניין, המהלך, המרדפים, הסיפור המורכב, אבל שיוליך את דוד למלוכה, לאן יידרדר שאול? ולאן יידרדר לאן יידרדרה כל הסיטואציה הזאת? וישמע שאול, כי נודע דוד, ואנשים יישאר איתו, ושאול יושב בגבעה תחת האש של ברמה, וחניתו וידו וכל עבדיו ניצבים עליו. ויאמר שאול לעבדיו הניצבים עליו, שמעו נא בני ימיני, גם לכולכם ייתן בן ישי שדות וכרמים, לכולכם ישים שרי אלפים ושרי מאות, כי קשרתם כולכם עליי ואין גולה את אוזני בכרות בני עם בן ישי, ואין חולה מכם עליי וגולה את אוזני, כי הקים בני את עבדי עליי לעורב כיום הזה. כאן, עכשיו אנחנו קוראים את הצורה שבה שאול קורא את המצב. שאול קורא את המצב כמרד ובגידה. מרד של דוד, שקם כנגדו, ובגידה של מי? של המקורבים לו. בראש ובראשונה של בנו, כן? כי הקים בני, שמתם לב? כלומר, הוא מגדיר את יונתן כמי שהוא הבוגד הגדול המקים את דוד, כדי שילחם בשאול. ושתיים, את כל עבדיו, והוא פונה אליהם בסרקזם, כן? הוא אומר, אתם כולכם אינטרסנטים, אתם כולכם מהמרים על דוד כי אתם חושבים שהוא ייתן לכם, יהיה לכם טוב, אתם טועים בקריאת המצב, אתם בכל מקרה תפסידו. אתם לא תקבלו מדוד כלום. אגב, בדיוק מה שהוא אמר ליונתן, כלומר, שאול, הקריאה שלו היא שכולם אינטרסנטים. וכולם פועלים כתוצאה מאינטרסים, כולם, אף אחד, זאת אומרת, א', פועלים נגדו, ב', במרידה, ג', בבגידה, וד', כתוצאה מהסתכלות של אינטרסים, והוא פשוט צולף בהם, כן? עולף בהם, צולף בהם, מתוך מגמה לעשות איזשהו מבחן נאמנות. כן. נראה שכן, נראה שכן. נראה שבכלל זו תופעה מקראית, כן? המרד הגדול שיהיה נגד דוד, יאמר במילים, אין לנו נחלה בזה ולא נחלה בבן ישי. אין לנו חלק, כן, בדוד ולא נחלה בבן ישי או משהו. כן, כלומר, באופן כללי, כאשר לא נוקטים בשמו של מישהו, אלא נוקטים בתואר שלו, אז בעצם, או בקרבה המשפחתית, רוצים להגיד משהו. נראה שכן. כן. נאום מהסוג הזה, זה נאום של מונית חזק או חלש? חלש מאוד. שוב, לדעתי, כן? אני אסביר למה, וזה עד היום. עד היום. זה בכלל אחד הדברים המאוד מכוערים שמתחוללים בדיונים הציבוריים. תשימו לב. והולך ומתגבר. הדיונים הם... זאת אומרת, אחד הדברים הכי שכיחים היום, בכל טיעון ציבורי, בכל דיון על דרך, הוא, תשמע, אתה סתם מניפולטור. אתה מניפולטור. זה לא באמת שאתה חושב ככה, זה לא באמת שאתה רוצה, אלא בגלל שכל אחד עושה את החשבונות
אתה עושה את החשבון של עצמך, ואתה עושה את החשבון, אם זה ציבורי, מי יתמוך בך, מי יתנגד לך, אתה מקבל קרן כסף מהקרן החדשה לישראל, אתה מקבל כסף מקרן תקווה, כן, כל אחד, כולם יודעים, זאת אומרת, זה אחד, לדעתי, העדויות הגדולות ביותר על חולשתה של מנהיגות וחולשתה של חברה. זה העובדה שבכלל לא מתקיים שום עיסוק בנושא עצמו, אלא תמיד באינטרסים הסמויים שהמתקיף סובר שהם נמצאים בצד השני. ותגיד איזה דיון שלא מתחולל היום, זה הכל דיונים של כלומר, זה טיעונים שפותרים את עצמם מלהתמודד עם עצם הדבר, בשל העובדה שאתה פועל מאינטרסים, אתה לא פועל מזה. תשים לב, במערכת הפוליטית לאחרונה, כל מי שעושה משהו, מה שהוא רוצה זה לקושש קולות. כן? כלומר, הוא לא באמת חושב את זה, הוא לא באמת רוצה את זה, זה אולי הוא רוצה לקושש קולות. א', לא ידעתי שלקושש קולות זה רע, הרי זה בדיוק מה שעושה כל פוליטיקאי, הוא רוצה שיבחרו בו, כן? אבל נניח שלקושש קולות זה רע, ואבא נניח שהמתקיף הוא בכלל לא רוצה לקושש קולות, כן? הוא בכלל לא אכפת לו אם יבחרו בו או לא יבחרו בו, כן? הוא בכלל רק נשמע פועל, והוא בכלל טהור מבחינה מוסרית. אבל עצם העובדה שאני, מה בעצם סוג הטיעון הזה? סוג הטיעון הזה הוא סוג טיעון שבא ואומר, אני לא צריך להתייחס למה שאתה עושה, כי המניעים שלך הם מניעים, המניעים הם פסולים, אז ממילא המדיניות שלך היא חסרת כל משמעות. עכשיו, זה אחד הכלים המאוד מאוד ידועים בידי מנהיגות. נכתב על זה גם הרבה מאוד ספרים לגבי איך מנהיגות טוטליטרית מצליחה. בכך שבין השאר, יש לה הרבה דרכים, אבל בין השאר היא מצליחה על ידי זה שהיא מציירת את מתנגדיה או את העם כאנשים אינטרסנטים, כאנשים שפועלים לא פטריוטים. כן, כמובן, אתם לא פטריוטים, אתם לא תומכים בי, אתם מחפשים רק את טובת זה, ואחד המשפטים הידועים, הוא נכון להרבה פעמים, לא רוצה להגיד תמיד, הוא נכון, הפטריוטיזם הוא מפלטו של הנבל. כן, כלומר, בעצם מה אומר פה שאול, אני לא, חס וחלילה, אני לא קורא לשאול נבל, אבל מה הוא אומר? הוא אומר, אתם לא פטריוטים שלי, אתם פועלים לטובת העניין הפרטי שלכם, והוא עולב בהם, ומתוך הדבר הזה... אני לפרטי שלכם, זה לא נכון. בדיוק. אוקיי. וכאן בא דואג האדומי. ויען דואג האדומי, והוא ניצב על עבדי שאול. ויאמר, ראיתי את בן ישי בא נווה אל אחימלך בן אחיטוב. וישאל לו באדוני, וצדה נתן לו, ואת חרב גוליית הפלישתי נתן לו. הסיפור הזה של דואג האדומי, אני חייב טיפה להאריך בו, עוד לפני שניכנס לספר, להקשר של ספר שמואל עצמו. זאת, הדואג האדומי הוא ההלכה שבה פותח הרמב״ם את הלכות לשון הרע. כידוע לכם, אין הרבה הלכות על לשון הרע עד שבא חפץ חיים. באופן כללי, לשון הרע ודיני לשון הרע, רכילות וכדומה, הם ברובם, ברוב הספרות, הם עסקו בהם בהיקפים עצומים, עצומים. אבל ברובם היו חלק מספרות, ברוב המוחלט הם חלק מספרות המוסר, שלא הגדרות הלכתיות, אלא ספרות המוסר. הרמב״ם היה הראשון ואולי היחיד, כי בשולחן ערוך למשל אין, שניסח 2.5 הלכות בהלכות דעות פרק ז', 2.5 הלכות על לשון הרע ורכילות, זה הכל. והוא עשה פה מהפכה מסוימת, כמו בהרבה תחומים אחרים, שהוא הכניס את לשון הרע ורכילות לטוב. אבל המשפט הראשון של המודל המובהק שהרמב״ם מביא כדי להראות את מדבר לשון הרע, זה דואג האדומי. ויש שתי אפשרויות לקרוא את זה. קודם אני רק אקרא את ההלכה הראשונה. אמרתי, אני לרגע עוזב את תנ״ך, אני רוצה טיפה להרחיב, ואחר כך נחזור לתנ״ך. המרגל בחברו עובר בלא תעשה. שנאמר, לא תלך אכיל בעמך. ככה הרמב״ם פותח את פרק ז'. עכשיו, הרמב״ם רואה חשיבות עליונה, גם פה וגם בהלכה ג', למצב את עבירות הלשון במקום הכי, הכי, הכי דרמטי. תראו מה הוא כותב בהלכה ג', אמרו חכמים, על 3 עבירות נפרעים מן האדם בעולם הזה,
ואין לו חלק לעולם הבא. עבודה זרה וגילוי עריות ושפיכות דמים, ולשון הרע כנגד כולם. שמים לב? לשון הרע כנגד עבודה זרה, גילוי עריות ושפיכות דמים, לשון הרע כנגד כולם. זה הדבר שהוא הכי גורם לפרעון מן האדם בעולם הזה, ואין לו חלק לעולם הבא. באמת דברים מאוד חריפים. הבעיה שהרמב״ם נאלץ להתמודד איתה, זה העובדה שהוא מצד אחד מצייר את לשון הרע בתור הדבר הנורא ביותר, יותר מעבודה זרה, גילוי עריות ושפיכות דמים כאחד. מצד שני, אין עונש על לשון הרע. אין עונש על לשון הרע. לא עונש פלילי, כי זה לאו שאין בו מעשה. לא לוקים עליו. כלומר, אנחנו בדרך כלל רגילים להלימה. אנחנו רגילים שככל שהעבירה יותר חמורה, אז העונש יותר חמור. ואנחנו רגילים שחילול שבת וכדומה, וחלק מדיני עריות זה הוצאה להורג, וסקילה. והנה, לשון הרע, שאתה אומר שזה הכי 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 גרוע, מהעבודה הדרה הגילוי יותר ושפיכות דמים, אין עונש. האמת היא שגם אין עונש אזרחי. הגמרא אומרת שבישוע בדברים פטור, ומדאורייתא אתה לא יכול לתבוע, אין תביעות לשון הרע. אז יש איזושהי סתירה בין ההגדרה של הדבר הזה בחומרתו, לבין הדבר, חוסר הענישה, הסנקציות. לכן הרמב״ם, אני חוזר להלכה א', כותב, המרגל בחברו עובר בלא תעשה, שנאמר לא תלך רכיל בעמך, ואף על פי שאין לו קין על דבר זה, אז זה סוג של, אתם יודעים, אנחנו לומדים בשיעורים בתוספות, בשיעור א', שאם כתוב אף על גב, יש פה קושייה סמויה. כן? כלומר, אף על גב זה בדרך כלל כבר התירוץ. כן? אבל יש פה קושייה סמויה, אז אם כן, אין לו קין עליו זה. אבון גדול הוא, למרות זאת זה אבון גדול הוא, וגורם להרוג נפשות רבות מישראל. כאן הרמב״ם דורש את הפסוק בצורה אחת, יש אפשרות שנייה. אנחנו בישיבה הרבה לומדים את האפשרות השנייה, אבל אני רוצה רגע לדבר על הראשונה. כי הפסוק אומר, לא תלך רכיל בעמך, לא תעמוד על דם רעך. מה הקשר בין שני חלקי הפסוק? תמצאו מילת חיבור בין שני חלקי הפסוק. לא תלך רכיל בעמך, לא תעמוד על דם רעך. אז הרמב״ם, מילת החיבור שלו שבין שני חלקי הפסוק, היא המילה כדי. לא תלך רכיל בעמך כדי שלא תגרום לשפיכות דמים. כן, אני קורא. ואף על פי שאין לו קים עליו זה אבון גדול הוא וגורם להרוג נפשות רבות מישראל, לכך נשמח לו, לא תעמוד על דם רעך, צא ולמד מה אירע לדואג האדומי. שמים לב? כלומר, הרמב״ם מבין כל סיפורי לשון הרע, לוקח את סיפור דואג האדומי, ואומר, זה הסיפור שמהווה את המודל הנורא ביותר לתוצאות לשון הרע. ודברי דואג האדומי הוא מתאר כלשון הרע, שהביא לאסון הגדול ביותר. עכשיו אני רוצה להתעמק קצת, עכשיו אני חוזר לתנ״ך, בדברי דואג האדומי, או האמת עדיין ברמב״ם. תשימו לב, למה דברי הדואג האדומי נבחרו להיות המודל הכי נורא של לשון הרע? אפשר להסתכל, זאת אומרת, זה שני מרכיבים. מרכיב אחד שהרמב״ם מדגיש, זה התוצאות של הלשון הרע. אבל נראה שזה לא רק שאלת התוצאות של הלשון הרע, אלא גם הלשון הרע עצמו. ומדוע? כי לפנינו דוגמה הכי נוראה ללשון הרע, שבה הוא אומר בדיוק, כלומר, אומר את דברי האמת לחלוטין. זאת אומרת, דואג האדומי לא משקר. לא משקר. בוא נקרא. הרי, האם זה נכון? ראיתי את בן ישי בא נווה אל אחימלך בן אחיטוב. נכון שבן ישי בא נווה אל אחימלך בן אחיטוב? כן. וישאל לו בהשם, נכון? שאל. צדה נתן לו, נכון? נכון. ואת חרב גוליית הפלישתי נתן לו, נכון? נכון. זאת אומרת, הוא לא אומר שום דבר שקר. ובכל זאת, הדברים שהוא אומר הם הכי שקר שיש. למה הם הכי שקר שיש? כי הם לא מספרים את הנסיבות. הרי למדנו אתמול שדוד יטעה את אחימלך, שאחימלך לא ידע, וכן הלאה וכן הלאה, כן? כלומר, את כל זה הוא לא מספר.
ובאמת, כששאול שומע דברי דואג, האם לגיטימי מצד שאול לראות את דואג כמורד במלכות? תשובה? את אחימלך, סליחה, שהוא שומע את דברי דואג, האם לראות את אחימלך כמורד במלכות? תשובה? בוודאי. בוודאי. כן, הוא מורד לגמרי. זאת אומרת, הבעיה הכי קשה, או הלשון הרע הכי נורא, הוא הסיפור הזה. ולכן דואג האדומי הפך להיות המודל הכי נורא של לשון הרע. כי נדמה לי שאמרנו את זה באחד השיעורים, זה לא היה אתמול, אבל אחד השיעורים, שקר אין לו רגליים. כל הכוח של טענות שקר בא מניצוצות האמת שיש בו. שקר קורס. אבל פה, כל מה שדואג אמר אמת, רק יצא בסופו של דבר שקר אחד גדול. ולאן זה התפתח? טוב, נראה בעזרת השם בשיעור הבא. אוקיי? לא זאת ה... זה עדיין זה לשון הרע, אתה מבין? אוקיי.